אהובים, רציתי לאחל לכם שנה טובה ומתוקה, בהצלחה בלימודים, עם החברים, בצופים, אתם כבר סוף סוף קורס. זאת ההזדמנות שלכם באמת להראות לשכב"ג מי אתם ולמה אתם מסוגלים, אני מאמינה בכם, פה באמת לכל דבר, אוהבת. גדוד אלמוג היקרים, שתהיה לכם שנה טובה ומקסימה. אני אוהבת אתכם מאוד, אני גאה בכם על מי שאתם, אני יודעת שתעשו שנת קורס מדהימה. סומכת עליכם מעיניים טובות ומלא בהצלחה. גדוד אלמוג היקר, רוצה לאחל לכם שנה צוקה, שנה טובה ומתוקה. המון בהצלחה בשנת קורס, אני רוצה אתכם המון ולא היי אלמוג, ממש מאוד מתגעגעת אליכם, ואני יודעת שאני חיבוק, ואני מאחלת לכם שנה טובה. זה הגיע השנה האחרונה, וזה קורס אחרון, לעשות הכל, כבר מדהימה, ועוד שנה חשובה, אז תקבלו הכל, תהיו שם אחד בשביל השני, אתם באמת שותפים, ותראו לכולם שאתם יכולים, תהיו שותפים באוויר, וגאה בכם עוד שותפים מלא. היי אהובים שלי, מי המאמין שאתם כבר בדרך לשכבה הבוגרת בשבט ואתם אשכרה בקורס ושכבה עם השפעה וכוח וכל מה שנשאר לכם זה לנתב אותו למקומות הטובים ביותר ואני יודעת שאם תתאמצו ותשקיעו אתם תהיו השכבה הכי טובה בשבט ואני סומכת עליכם שתהיה לכם שנה טובה. היי גדוד אלמוג, בעצם קורס אלמוג אתם כבר לא הגדוד הקטן שלי. רציתי לאחל לכם שנה טובה והרבה בהצלחה בקורס. אני באמת סומך עליכם ומאמין שאתם תהיו תותחים הכי טובים שיש, ואתם מוכיחים לי את זה פשוט בכל דבר שאתם עושים. אתם מוכיחים לי שאני צודק, שאתם פשוט תותחים והכי טובים שיש. אז שנה טובה, מתגעגע אליכם רצח ממני. היי גדוד אלמוג, היי! מאחלת לכם שנה טובה ושיהיה לכם בהצלחה, מלא בהצלחה בשנות הקורס שלכם. אתם שכבה מדהימה ואתם תותחים, ושיהיה לכם שנה מדהימה. חולה עליכם ומתגעגעת. גדוד או קורס אלמוג היקרים, אני מאחל לכם שנה מדהימה, שתמשיכו ללמוד, שתהיה משמעותית עבורכם, שתצאו ממנה מדריכים, פעילים, כל מה שתבחרו לעשות הכי טובים שיש. לגמרי מאמין בכם ולגמרי איתכם. גדוד אלמוג או קורס אלמוג היקר, אני כבר לא יודע איך לקרוא לכם, לא מאמין שאתם בכיתה ט', לפני שנייה הייתם חניכים שלי בכיתה ז'. אז לקראת השנה החדשה, אני רוצה לאחל לכם, שתהיה לכם שנה מדהימה, שתהיה לכם שנה טובה. אני רוצה לאחל לכם שנה של הצלחות, שנה של כיף ושנה עמוסה בחוויות. זאת השנה האחרונה שלכם בתור חניכים, אז באמת תנצלו אותה כמו שצריך כי היא לא חוזרת. וזהו, אני מאחל לכם שתהפכו את השנה הזאת למשמעותית. אני אוהב אתכם מלא, מתגעגע המון ותמיד פה בשבילכם ואני מחכה לשמוע מכם כבר, וזהו. היי אלמוג, מה קורה? רציתי לאחל לכם המון בהצלחה בשנת הקורס. אני זוכר את שלי כבאמת בין הדברים הכי משמעותיים שעברתי עם המדריכים והשכבה. קיצר, אז באמת תנצלו את השנה הזו. יש לכם את הפוטנציאל ועכשיו זה הזמן שלכם לממש אותו. תראו לכולם מה אתם שווים. קיצר, שיהיה בהצלחה. אוהב אתכם. יאללה ביי.